היי ולוגוש, מה קורה? אנחנו עכשיו הגענו לים המלח, בדיוק קיבלנו את החדר שלנו, אנחנו מתארחים במלון איסרוטל, ים המלח, ווואלה, עד כה החדר נראה לא רע בכלל. אני אעשה לכם סיור, כי אני יודעת שהרבה מעניין אותם איך החדרים בבתי מלון נראים. אז ככה נראה החדר שנכנסים אליו, בגדול לקחנו חדר זוגי, רגיל, פשוט. כשאנחנו מגיעים לבתי מלון, אנחנו פשוט זורקים את הדברים ומה זה מבלגנים. לא משנה, אז יש פה מיטה שיחסית גדולה, היא מרגישה גם די נוחה. זהו, יש פה ספה כזאת. שולחן, עוד פינה, יש פה טלוויזיה ענקית ביחס לבית מלון. זו אני, היי. אז זה בעצם הנוף מהמרפסת שלנו, יש פה בריכה יחסית גדולה. אני לא יודעת אם תוכלו לראות, אבל רואים, כן, אפשר לראות שמצד שמאל רואים את הים, את ים המלח. וזהו, עכשיו הגענו, מה הולכים לעשות אותי? לא יודע, ננוח קצת, נסתבר. מה ננוח? לא יודע, רק הגענו, בואי נראה מה קורה, מה? טוב, לא הראיתי להם את השירותים, את המקלחת, דקה. תראי להם. טוב, אז ככה נראית המקלחת. טוב, להגיד לכם שזה השיש הכי יפה שראיתי, לא, אבל כן יש פה שטח ממש גדול של שיש, ואמבטיה נראית ככה, פשוט אמבטיה. לא יותר מדי מעניין. האמת שזה ולוג חופשה ראשון שאני מצלמת לכם, שאנחנו מצלמים לכם, ואני מקווה שיהיה לנו כיף לעשות את זה. מאמי. אז זהו, טוטי. מה? I love you. I love you. טוב, אז בגדול אנחנו כבר אחרי ארוחת צהריים, צבענו, נהננו, היה ממש ממש טעים, ועכשיו אנחנו הולכים לרדת לבריכה. אני לובשת בגד ים, זה בגד ים שלם של הסוס, ואני לא יודעת אם ציינתי בפניכם למה אנחנו פה, אז אנחנו למעשה חוגגים יום נישואים. זהו, אז יאללה, בואו נלך לבריכה. טוב, אז בגדול עברנו לבריכה הגדולה, זאת אומרת יש פה שתי בריכות ואנחנו היינו בבריכה העליונה, עכשיו אנחנו בבריכה הגדולה. ממש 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 יפה פה, מלא תקלים. זהו, מה שיש לי על השפתיים זה ברוק של אופרה. הרבה שאלו אותי באחד מהסרטונים שלי איזה אודם יש עליי, אז שתדעו, זה נקרא ברוק של אופרה. מה הבאת? וודקה. וודקה. תראי כמה גם. וואי, נקי? נקי. ממש. יאללה, בשלוק אבל. בשלוק. חיים. חיים, מאמה. מאמי, אתה שחקן גרוע. כן. וודקה זה הכי שנות ה-20 שלנו. די, בואי נצלם אותך פה. יו, איזה פנן לך? כן. מה אתה לחוץ לצלם אותי? מה, אי אפשר לצלם אותך? אתה לא מבין שעכשיו זה לא רק אני, זה אני ואתה. מאמה, זה הוולוג שלך. ויש לנו ערוץ משותף, או הולך להיות לנו ערוץ משותף. זה הוולוג שלך, מאמה. תראה איזה פנן, תראה איזה יפה אתה, עם התקלים מאחורה, והמיטה הלבנה. אני מתה. טוב, יאללה, נכנס לבריכה. יאללה. תראו איזה יופי, כשנכנסים ללובי של המלון, יש כאילו לובי סטנדרטי במרכאות, כאילו זה לא ממש סטנדרטי, כי זה מאוד מאוד יפה. אני מאוד אוהבת את הקורסאות האלה. הייתי רוצה אחת כזאת בבית, זה ממש ממש יפה. אבל מעבר לזה, יש פה מין זדולות כאלה. ממש מגניבות, כאילו, לשבת ככה. בשנתי, יש לכם פרטיות, כי זה סוגר עליכם. ממש אהבתי את הרעיון של זה. בוקר טוב, יום שני, החופשה שלנו בים המלח. אז אני כבר קמתי, והאמת שלא ישנתי כל כך טוב, קמתי כל כמה שעות בערך, כי כל הגוף שלי יתושים. אתמול הייתה לנו חוויה ממש לא טובה, ירדנו לחוף בים המלח, כאילו, ממש החוף ליד המלון שלנו, והיו מלא מלא ברחשים שעקצו אותי,
אנחנו ננסה היום ללכת לאיזשהו חוף אחר. אז עקצו אותי ברגליים ולא ישנתי משהו, אבל קמתי יחסית מוקדם, כפיר עוד ישן. אז התארגנתי וירדתי לבריכה, אולי אחרי זה אני אלך לאכול לבד. כן, כפיר הוא זה שנשאר לישון עד מאוחר, ואני הזקנה הגריאטרית שקמה מוקדם ולא יכולה לא לנצל את הבריכה על הבוקר. אז כן, אני נראה לי אכנס לבריכה ונתחיל את היום שלנו. יום ניסים שמח, פאפי. ניסים שמח, מומו. איך ישנת? בסדר, איך את ישנת? חרה. טוב, נלך לך לארוחת בוקר? כן, חיים ש... טוב, אז אנחנו נמצאים בקניון שנקרא קניון דד סי, ואני נכנסת לחנות שנקראת גלם 42, שזו בעצם חנות שהיא ללא מע"מ, ויש בה, וואו, הכל, יש פה לוריאל, יש פה ג'ייד, יש פה מוצרים של גלם גלו. האמת שאני כבר עשיתי סיבוב וקניתי כמה דברים, אני אראה לכם במלון מה קניתי. יש פה מוצרים של עמיקה, לדוגמה אני קניתי את המסכה ואת הסרום לשיער של עמיקה עכשיו. יש פה אפילו מוצרים של מק, והמוצרים של מק הם גם ללא מע"מ, ממש ממש מגניב. יש פה אפילו עמדה של סטיל לאודר ובובי בראון. בוא נלך לבובי. יש את הקרם הזה שאני תמיד רציתי לנסות, מלא פסמים. אוי, יש לי את הבושם הזה, זה בושם מושלם, מת על הבושם הזה של הרמס. יש פה מחרת, מה זה חמודה, היא נתנה לי שירות מה זה טוב, היא גם ראתה כמה סרטונים שלי, פייפייה. תותי! אחלה חנות. נכון? אחלה חנות. הוא מחזיק את החבילה שקניתי. נראה לכם במלון מה קניתי. יאללה, נמשיכוש? טוב, אז בואו נראה לכם מה קניתי. פה קניתי את הסרום של עמיקה, שהאמת לא ניסיתי אותו עדיין, ממש מעניין אותי לנסות. פה קניתי את הפרדייז מסקרה של לוריאל, ששמעתי עליה המון המון המלצות, ואתם יודעות שאני בחיפוש אחר המסקרה המושלמת, אז אמרתי זו הזדמנות לנסות אותה. קניתי פה את המסכה של עמיקה, שגם שמעתי עליה המון המון המלצות ואף פעם לא ניסיתי, אז זו הזדמנות טובה. אני חושבת שאת רוב המוצרים אני אנסה כבר פה, אולי אני אצלם לכם את זה. כן כן, גם אני נפלתי לטרנד של גלם גלו, אבל האמת שזה קרם שהרבה המליצו עליו. זה קרם מגה לחות, אז זה אמור לתת כזה גלו יפה לפנים, ואני אחת שצריכה הרבה לחות. אז נראה לי שאת הכל אני אנסה היום בסרטון איתכם, רושם ראשוני כזה. היוש! אז הרגע סיימתי לצלם לכם את הלוק הזה. לוק פשוט, פשוט עם אודם מהמם. התארגנתי ככה לארוחת ערב של יום שישי. נראה לי שאני רואה את כפיר למטה משחק פינג פונג. תקשיבו, הבן אדם הזה בא לים המלח כדי לשחק פינג פונג. הוא פשוט כל היום משחק פינג פונג. לא משנה, אז האמת שיצאתי מה זה סתומה בבוקר, כי אמרתי לו יום נישואים שמח מאמי וכאלה, ומסתבר שיום נישואים, מה יש לך? מה יש לך? אז מסתבר שהיום נישואים שלנו בכלל מחר ולא היום, כי במאי יש 31 יום ואני שכחתי מזה. אז חשבתי שהיום הראשון ביוני, זה למעשה מחר, אז מחר יש לנו רשמית את היום נישואים. אז אני כן הולכת להתלבש. אוו, דאם. האמת שלא הבאתי איתי הרבה בגדים, אבל היום אני הולכת לשים שמלה חדשה שקניתי מתמנון. שנייה, אני אראה לכם. לא יודעת, כאילו מרגיש לי שבתמנון יש מה זה מציאות. זו שמלת וי לבנה כזאתי עד הברך, ממש ממש יפה. ואני באופן אישי אוהבת ככה לשים אודם אדום, או כל אודם נועז, עם משהו לבן, כי זה כזה מבליט, זה כזה...
זהו, קיצור, וואי, בלבלתי בשכל. אני הולכת לסדר את השיער שלי, להתלבש. נדבר יותר מאוחר, כן? טוב, אפשר להגיד באופן רשמי שאני מוכנה. סידרתי את השיער, עשיתי קצת בייביליס. הגילים האלה, כבר דיברתי עליהם, הם מאסוס. ממש ממש יפים. האודם שיש לי הוא של אופרה, אני לא זוכרת את השם של הגוון, אני ארשום פה או ישיר בתיבת המידע. אז שיהיה שבת שלום. בוקר טוב, היום זה היום האחרון שלנו בים המלח. אני ככה הולכת לבריכה, אנחנו נלך נאכל ארוחת בוקר, ונראה לי שנעוף מפה פשוט. טוטי. האמת שהמיטה גמרה לנו על הגב, וואי, יש יותר מדי אור פה, אני נכנסת. ובגלל זה בא לנו כבר ללכת ולישון כמו שצריך, כי שנינו לא ישנו הכי טוב. זהו, אז אנחנו נלך לבריכה, נאכל ארוחת בוקר ונלך הביתה. טוב, אז אנחנו בדרך הביתה. זהו, נגמר הטיול. איזה בוסה. באמת בסף. תותי, נהנית? כן. את נהנית? וואו, היה פגז. האמת שדיברנו על זה בדרך ואני נהנית יותר בים המלח מאשר באילת. אז כן, אז עכשיו אנחנו בדרך הביתה, עצרנו באיזושהי תחנת דלק בנוואר בערך, וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם, אנחנו מקווים שנהנתם מהחופשה שלנו בים המלח. אם אתם אוהבים כאלה סוגים של סרטונים, ולוגים, חופשות, תרשמו לנו בתגובות ואנחנו נשמח לצרף אתכם לטיולים שלנו, אבל תרשמו בתגובות כדי שנדע להמשיך ולצלם. זהו, אז יאללה, נתראה בסרטון הבא. צ'או. ביי.